רבה לפרופסור קרמל. אנחנו נשמע עכשיו מפרופסור גולדברג, מהגדולים במומחים בעולם ל... אני הזהרתי אותך מראש. לפיזיקה של הניטרינים. שאנחנו נשמע ממנו על החשיבות של החלקיק המוזר והיסודי הזה. פרופסור גולדברג הוא מהסגל של המחלקה לפיזיקה בטכניון ומהצוות של מאיץ החלקיקים בשוויץ, בז'נבה. לא אלה שמנסים להשמיד את העולם, השניים. ואנחנו נשמע ממנו על המציאות המוזרה, לדעת כולם, שגם לפיזיקאים, שהפיזיקה המודרנית מתארת דרך אני מבקש להגיד לכם למה חייכתי כל כך הרבה זמן כשפרופסור קווה דיבר. זה בכלל לא בגלל הוקינג. כיוון ש... אני חייב לספר את זה, זה לא יכול להיות שאני אעבור על זה לסדר היום. באחד הימים כשהיא הייתה שרת המדע, הגברת שולמית אלוני באה לבקר בסרן, בז'נבה, איפה שאנחנו עובדים, איפה שנמצא מאיץ שאיתו אנחנו עובדים. ויהיו הדעות הפוליטיות שלי אשר יהיו, היא שרה בממשלת ישראל, היא בין המממנות של המחקר שלנו. אני חשבתי שמתוך כבוד מינימלי לשר בישראל, חובתי להשתתף בביקור שלה, ולכן נסעתי לג'נבה יום לפני הביקור, חזרתי יום אחרי הביקור, בין הרצאות שונות בטכניון, רק בשביל שלא יגידו שכיסא הטכניון ריק ושראש קבוצת הטכניון לא בא לקבל את פניה. היא עשתה סיבוב בהדרכת החבר היקר שלי, ג'ורג' מיקנברג, יורם מיקנברג ממכון ויצמן, ואחרי כל ההסברים שהוא נתן לה וששמענו, הוא שאל אותה אם היא הבינה משהו, היא אומרת כן, היא הבינה ככה פה ושם קצת משהו על המפץ הגדול ועל כל החלקיקים ועל הכל, משהו היא כן הבינה, אבל משהו יסודי היא לא מבינה. היא מבינה טוב מאוד את כל היסטוריית הביג בנג, אבל יש לה שאלה, מה היה לפני הביג בנג? ואז יורם מיקנברג אמר לה שהוא לא יודע, שאף מדען לא יודע, שהוא לא מסוגל לענות, אבל החבר ז'אק גולדברג, כולם קוראים לי ז'אק, אתם שמתם לב, יש לי קצת מבטא צרפתי שנשאר אחרי 43 שנים שאני בארץ, לא יש מקורות ממקום אחר. זה הוא אומר מפני שאני נוהג ללכת עם כיפה כמובן, כן? אז היא שאלה אותי איפה זה, ואני, דבר האחרון שרציתי לעשות זה להלבין את פניה, וניסיתי להתחמק מלתת את המקור, אבל כיוון שהיא לחצה ולחצה ולחצה, והיה לה הרלש של צבי ינאי, אמרתי זה מאוד פשוט, זה בעברית, זה קל מאוד לקרוא, זה בטח ספרים שלמים, לא, אמרתי לה זה רק פרק אחד, כמה, שני פרקים, כמה דפים, אמרתי לה לקרוא את התחלת מסכת חגיגה בתלמוד. הסברתי לה שהכל נמצא שם, כולל התפשטות הטבל, רק שרואים את זה מנקודת ראות אחרת, מנקודת מבט אחרת, רואים את זה מצד הבן אדם, לא מצד הסקאלה שקבעו הפיזיקאים, אז במקום שהעולם יגדל, זה האדם נהיה יותר קטן, אתם כולכם יודעים בדיוק למה אני מתכוון, ואמרתי לה שכדאי לקרוא את זה, בגלל זה חייכתי כל כך חזק שדיברת על הנקודה הזאת. טוב. אני רוצה להגיד לכם לפני שאני מתחיל, אני מרגיש בערך כמו כשהייתי סטודנט בראשית הדרך שלי, עברתי איזושהי בחינה קריטית להמשך המסלול ובאתי מול המרצה וככה הרגשתי בבחינה בעל פה והרגשתי כמה אני קטן. ואפשר, מי שרוצה להגיד סופרלטיבים עליי זה רק מפריע לי, אבל אני לא יכול ככה לעשות ככה מפני שזה באמת לא מנומס. אני לא מומחה גדול, אני אפילו לא מומחה קטן, אני יעקב יוסף שקוראים לי ז'אק הקטן, ולא ינה לה לא לעשות דברים, לא, נה לא לספר עניינים, וזהו. ואני מרגיש ככה כלפיכם, מפני שזה קורה לי פעם ראשונה בחיים שלי, לדבר מול פורום כזה, שהוא מורכב מאנשים שכולם הם אנשים גדולים אחד אחד בתחום שלו, ואף אחד מהם הוא לא בתחום שלי, ואני צריך למצוא משהו, אני צריך לנחש שזה יעניין אתכם. אני מקווה שאני לא טעיתי בבחירה שעשיתי. מה שאני יכול להגיד לכם, שלמי שיהיה סבלנות, השקף האחרון הוא באמת בתוך נושא הכינוס.
כל היתר לא בתוך, בתוך הכינוס, אבל נראה אם זה יעניין אתכם. אז פה רק הזכרתי את מה שכתוב על הטופס שקיבלתם. וקרה לי דבר כזה באמצע ינואר 57. במקום שלמדתי בפריז, הייתה לנו בחינת חצי סמסטר בפיזיקה שחוברה על ידי האדם. יש פה משהו בשביל להזכיר? יש פה מקל או משהו כזה? לא, טוב, מה? טוב, אני יכול, כמובן, אני יכול לעשות את זה עם כאן. הנה, מי שיכול לקרוא, אולי, הבחינה הייתה ב-16 בינואר 57, הניסוח של הבחינה משתרע על 4 עמודים, אני יכול להקרין את זה, אבל אני לא אעשה את זה כמובן. הניסוח של, של הבחינה משתרע על 4 עמודים, זה הכל על אותו נושא, זה על כל מה שידעו על פיזיקת הנוטרינו, לא בתאריך של הבחינה, אלא בכל תאריך סביר שהמחבר המחירה, מחבר הבחינה כתב אותה. אתם תראו את הנושא הזה של תאריך מופיע במקרה לגמרי במקום אחר. בכל מקרה, מה שקרה לי באותו יום, זה מה שקוראים אהבה מבבת ראשון, וזה מה שגרם לי ללכת לפיזיקה, וללכת למחקר ניסיוני בתחום הפיזיקה, בעבודה ניסיונית. כל הבחינה הייתה על כל מה שידוע לנוטרינו באותו תאריך. ואני רואה לנכון להזכיר את המורה שלי, בגלל שהוא נפטר מאוד צעיר. אני מניח שיש לא מעט ביניכם ששמעו את השם של פרופסור ריינס, הפיזיקאי, שקיבל פעמיים פרס נובל, הפעם הראשונה בשביל גילוי ניסיוני של עובדת קיום הנוטרינו, הוכחה ניסיונית של קיום הנוטרינו, וכאשר שאלתי אותו איך הוא מסוגל לתת הרצאה על היסטוריית הפיזיקת הנוטרינו בלי להזכיר את שמו, הוא אמר לי הוא נפטר יותר מדי צעיר, אחרת הוא היה מקבל פרס נובל ולא היה צריך שאני אצטט אותו, כך הוא אמר. אז אני חושב שזה יצדק, וככה עשיתי מה שיכולתי להזכיר את שמו. יש ביניכם מישהו שכבר ראה נוטרינו? בטוח שלא, הרי אני אמר, כולם צריכים להגיד לא, מפני שאמרתי שלא רואים אותו קודם. זו תמונה שצולמה באמצעות מכשיר בשם טבועות. יש בתמונה הזאת משהו שפרופסור קווי גם נגע בו, ושהוא חשוב מאוד בשביל ההבנה של, אני חושב בשביל הנושא שמעניין אתכם אם באתם לשמוע את הכינוס הזה. זו תמונה של טבועות. בתמונה הזו אנחנו רואים חלקיקים שיוצאים מהמאיץ של סרן שנכנסים לתוך הנפח שצולם פה. זה חלק של התא בלבד. התמונה הזאת שמורה לנו, התמונה הזאת צולמה ב-83 ואני שמרתי עליה תמיד וגילינו, כשגילינו אותה, כשאחת העובדות גילתה אותו, את התמונה הזאת, שמרנו אותה פשוט מפני שהתמונה הייתה מסובבת ב-90 מעלות ואז כל הקלטון הזה נראה כאילו דובדבן תלוי על, על עץ דרך החיבור הזה פה. אז בגלל האסתטיקה שמרו על התמונה הזאת, אבל בתמונה הזאת השתמשתי בכל מקצוע שלימדתי בטכניון. לא היה מקצוע אחד שלימדתי שלא השתמשתי בתמונה הזאת, כי יש בה כל הפיזיקה. אני לא הולך להיכנס לכל הפרטים האלה, אני רק רוצה להראות לכם מה קורה. יש כאן חלקיקים שרואים כאן ש... וואו, כמה זה רגיש הדבר הזה. נו, מה קורה לו? הוא ברץ הפוך בנוסף לכל. אוי אוי אוי. מה זה? נו? מה קרה פה? זהו. לא, בסדר, אני אסתדר. טוב, אז אנחנו רואים כאן את החלקיקים, שני חלקיקים שבאים, וזה שבקו העליון, זה שבקו התחתון הוא ממשיך, רואים אותו בקושי כאן. מקרוב רואים אותו, וזה שהעליון פה הוא עושה, הוא פוגע במימן, באטום אחד של המימן הנוזל, המימן הנוזלי שממלא את הנפח הזה, ויוצרים משם 4 חלקיקים טעונים, שאחד, שניים, שלושה הם במקום, וזה הולך אחורה, יש פה אחד שהולך אחורה. איך אני יודע שהוא הולך אחורה?
מפני שהמסלול שלו נהיה יותר ויותר עבה. זה אומר שהוא מאבד מהאנרגיה שלו. אז זה אומר באיזה כיוון החלקיק נע. כי הוא תמיד יש לו יותר אנרגיה לפני שהוא מתחיל לבלום בגלל ההתנגשויות עם החומר. ולמה זה נהיה יותר ויותר עבה? יש הסבר פשוט מאוד בלי להיכנס לשום מדע מאוד מסובך. יש לו כל זמן שהוא מעיד שהמהירות שלו יורדת, יש לו יותר זמן לשוחח עם האטומים שנמצאים בסביבה ולעורר אותם, ולכן הם נותנים יותר בועות. והמשך הסיפור, אני אבוא אליו אחרי הערה אחת קצרה. החלקיק הזה, אגב, נקרא פיון. זה השם שלו, הזה שהולך אחורה, נקרא פיון. איך אני יודע שיש פה חלקיק בכלל? אני לא רואה את החלקיק, זה לא נקרא לראות את החלקיק. אם רוצים לחשוב מה אני רואה כאן, אני רואה עקבות של החלקיק. וזה מאוד חשוב להבין את זה, מפני שאנחנו רואים משהו דרך העקבות שלו. ומי שיש לו בעיה כמו הוקינג, שיחשוב לרגע, אולי פה אפשר לראות, אולי לא את הקדוש ברוך הוא, אבל את העקבות שלו אולי כן. ועל זה אפשר להתווכח איתו אולי, במקום להתווכח על עם הידיעה. אז אם תרצו, נמשיך. אני רוצה להישאר בפיזיקה כמה שאני יכול. טוב. עכשיו, החלקיק הזה, כמה זמן זה ייקח הסיפור הזה? זה שוב הולך בכיוון הלא נכון. אבל למה זה קופץ? לא, זה הפד קופץ. אני צריך לעשות את זה עם העכבר. אני צריך לעבוד עם העכבר. אוקיי, בסדר. טוב, אני אעשה את זה עם העכבר. אוקיי. טוב, אני אעשה ככה. טוב, החלקיק שהולך אחורה, הוא נעצר פה, והוא מתפרק לחלקיק די עבה שעובר דרך קצרה, והוא גם כן מתפרק עבור זמן מה, למשהו שהרבה יותר עקום על ידי השדה המגנטי, שכל זה תובל בשדה מגנטי, הוא מתפרק לחלקיק הרבה יותר קל, מפני שברדיוס הרבה יותר קטן הוא יוצר הרבה פחות בועות, אז זה אומר שהוא יותר קל, כי יש לו אנטנה יותר קטן ומהירות יותר קטנה, מה שתרצו, אז המסה צריכה להיות יותר קטנה גם כן בשביל לקבל את מה שאנחנו רואים. אני לא רוצה לבזבז יותר מדי זמן, כי הזמן עובר מהר ואני מספר סיפורים בדרך. החלקיק הזה הוא פיון, הוא דורך למיוון, הקצר הזה נקרא מיוון. אני לא רוצה להיכנס לפיון, זה מסובך להסביר וזה לא ייתן לכם כלום. המיוון הוא אח של האלקטרון, הוא כמו האלקטרון, אבל כמה? 200 פעמים יותר, 500 פעמים, סליחה, יותר כבד מהאלקטרון. ויש עוד אחד יותר כבד שנתגלה ב-1974, והוא אין כזה דבר בתוך התמונה. אמרתי שהתמונה צולמה ב-83, זה לא נכון, זה 63, התבלבלתי. טוב, עכשיו יש פה איזשהו חלקיק, ופה קורה משהו מעניין. המסלול שלו נהיה יותר ויותר קצר, יותר קטן, המעגל נהיה יותר ויותר קטן, אבל זה לא רק בלימה, זה גם אפקט של פרספקטיבה. מדובר פה באחת משלוש תמונות שאנחנו מצלמים מזוויות שונות, כדי להיות מסוגלים לבנות את וקטור אתנה החזרה בתלת מימדים, לעשות עם זה חישובים. סליחה, מי שלא מבין את הטורקית שאני מדבר כרגע, יסלח לי עם הנוסחאות, אני לא אכתוב שום נוסחה בהצגה הזאת. ומה שקורה זה שבאיזשהו מקום, החלקיק הזה, שהוא אלקטרון לכל דבר, פוגע בול בחזית באלקטרון אחר שהיה במנוחה במימן, ומעיף מוסר לו את כל האנרגיה שלו, והוא מתחיל באותו רדיוס וממשיך בסיפור. מזה אני יודע שזה שבסוף, האקלטון הזה שבסוף, זה אלקטרון אמיתי, וזה מה שקוראים פוזיטרון. זאת אומרת אנטי-אלקטרון. אלקטרון עם מטען חשמלי חיובי שקוראים לו פוזיטרון, והמיו אם כך היה מיו פלוס, כי הפוזיטרון טעול מטען חיובי, והפיון היה פיון פלוס, ולכן בימים שאני לא זוכר את כיוון השדה המגנטי בדבר הזה, אני יודע לקבוע אותו מהמטען וכיוון הסיבוב.
אז תראו כמה דברים, כמה מקצועות בפיזיקה כבר התחלתי בהם, נגעתי בתורת החשמל בלי להגיד את זה, נגעתי במכניקה קוונטית בלי להגיד את זה, כל הפיזיקה נמצאת בתמונה אחת. וכל התמונה הזאת היא תמונה של מציאות שקיימת בעולם, של חלקיקים, שהם כל כך קטנים ששום מיקרוסקופ לא יכול להגיע לראות אותם, שום מכשיר לא יכול להראות לנו אלקטרון או משהו כזה, זה אובייקטים קטנים מדי, אבל דרך העקבות שלהם אנחנו יכולים ללמוד הרבה על, על מעשיהם, על התכונות שלהם, על הדברים השונים. אני רק רוצה להגיד, לא, עוד מילה אחת כדי להגיד מה זה נוטרינו. יש חוק שימור אנרגיה, יש חוק שימור תנע. כאשר הזה שפוגע פה מתפרק, וכאשר המיואון מתפרק, אנחנו רואים שהכיוון של המיואון לפני שהוא נעצר הוא בכיוון שאני מצביע עליו כרגע. לעומת זאת, המוצר מהדעיכה הולך כלפי כיוון זה. לכן מוכרח להיות שבדעיכה חסר משהו שאנחנו לא רואים אותו. מהו המשהו הזה? זה משהו שלא טעון חשמל. איך אני יודע? מפני שהוא לא יוצר בועות. הבועות האלה נולדות במימן הנוזלי כאשר משחררים את הלחץ באותם המקומות שהיו יונים. זה שאין בועות זה אומר שאין יונים. זה שאין יונים זה אומר שאין מטען חשמלי לחלקיק ענה. מהו החלקיק הזה? איש לא ידע. זמן מה איש לא ידע? החלקיק הזה זה הנוטרינו, זה שלא רואים אותו. זה שלא רואים לא רק אותו, אלא גם את העקבות שלו, זה חלקיק לא טעון חשמל. יש אחרים, נוטרינו הוא לא היחידי. הפיון למשל קיים בצורה אחת שאין לו טעינת חשמל. הנוטרון הוא כמו פרוטון, אבל אין לו חשמל, אז לא נראה אותו גם כן במכשיר כזה. זה לא אופייני לנוטרון, לנוטרינו חלקיק שלא רואים אותו. במקרה הזה הוא תמיד נוטרינו. רק שבמקרה של דעיכת הפיון שנמצא כאן, חסר בתמונה נוטרינו אחד שלא רואים אותו, ופה חסרים שלושה. כי יש איזה שהם חוקי שימור בטבע. זה לא חשוב, לא רוצה להיכנס לפרטים. כיצד נודע על קיום הנוטרינו? המקום שלמדתי בפריז זה מכללה צבאית, התואר הראשון שלי חתום על ידי שר הצבא. זה עוזר הרבה, תודה רבה, וואו. אני אקנה לך בעצמי. למדתי במכללה צבאית, התואר הראשון שלי חתום על ידי שר הצבא בצרפת, אם שואלים למה זה בגלל נפוליאון, הוא רצה שכולם ילכו במדים, זה עשה את זה צבאי, אז שר הביטחון חותם על התעודה. ובשביל להגיע אחר כך לדוקטורט וכולי, נאלצתי לעבור מחדש את הבחינות בלבד במקצועות הפיזיקה באוניברסיטת פריז, כולל בחינת מעבדות. נתנו לי לבחור בין שלוש מעבדות, אחת למדוד ספקטרום אנרגיה של אלקטרונים שנפלטים ממקור רדיואקטיבי בטא, באמצעות תא ערפל שנמצא כאן. איפה החץ? עכשיו רואים את החץ. מה עשיתי? הנה החץ. לא להחזין, זה את הערפל. והשני היה עם מונים אלקטרונים, והשלישי עם קרינת גמא מונים אלקטרונים. אמרתי שאני רוצה לעבוד עם זה. אמרו לי, לא, אתה לא יכול לעבוד עם זה, מפני שזה, אף אחד לא יודע להפעיל את זה. המתרגלים לא יודעים, הפרופסור האחראי על המעבדות לא יודע, יש את זה מפני שזה משהו, זה אוצר היסטורי, זה את הערפל שנבנה על ידי פרדריק ז'וליו קורי. בעצמו ובכבודו, וזה התא הזה. הוא שימש ככה כאילו יש מבחר בבחינות. אמרתי, אני רוצה דווקא את זה. אמרו לי, אתה תיכשל, תקבל ציון אפס. אמרתי, אז אני אכשל, אבל יהיה לי כיף 3-4 שעות פה להפעיל את זה. אמרו לי, אם אתה רוצה מזה תמונה אחת, אתה מקבל ציון מקסימלי. אז אמרתי, טוב. שאלו אותי מה אני צריך, ביקשתי הרבה מאוד סמרטוטים וקצת אלכוהול, חצי ליטר אלכוהול. והם הסתכלו עליי כמו על משוגע, ושעתיים גירדתי, עד שלא היה זכר לאיזשהו לכלוך על הסמרטוט הכי לבן ששמרתי בשביל סוף התרגיל.
אז הכנסתי את כמות האלכוהול שצריך בשביל לעבוד, חיברתי לחשמל, לחפתי על כפתור וקיבלתי תמונות, קיבלתי לא אחת אלא 30 או 40, אני לא זוכר, הוצאתי צילום שלם, וכולם באו לשאול איך עשיתי את זה. אמרתי להם, אני יודע לנקות עם הידיים. אני אומר, אני בחרתי לספר לכם את זה מפני שאני לא תיאורטיקן, אל תשאלו אותי שאלות בתיאוריה, אני יודע אפס בתיאוריה. אני לגרד בתוך חבית, אני יודע, זה אני יודע טוב מאוד, אבל בשביל זה, מזה, זה לא עושה מדען גדול, זה עושה מדען קטן שיודע לנקות, זה הכל. אז בקיצור, מה שקורה זה שהתמונה שמצאתי, מצאתי באחד הספרים, תמונה אחת שצולמה באמצעות המכשיר הזה, זו התמונה הזאת, שרואים בה מספר קווים, זה אחד מהם, כאן יש עוד אחד, ופה יש שלישי, מפני שכאן, מחוץ לנפח שצולם בערך כאן, היה מקור רדיואקטיבי. ואלה פוזיטרונים, במקרה, מפני שהוא עבד אז על פוזיטרונים, ז'וליו קורי, אבל זה לא משנה אם זה אלקטרונים פוזיטרונים, גם זה טבל במגנט, היה סליל מסביב לדבר הזה, הוא לא רואים אותו בתמונה, וזאת התפלגות האנרגיה של האלקטרון, שזהו פוזיטרון, כי הוא חיובי, שיוצא ממקור רדיואקטיבי מבוסס על איזוטופ 64 של נחושת. ומקבלים קו כזה. אם ניקח מקור אחר, נקבל קו כמו הקו האדום הזה, עם ערכים שונים. זה מה שהביא להמצאת הנוטרינו. למה? מפני שבמקורות האחרים, רדיואקטיביים אחרים, אלפא וגמא, המוצר מלווה את הגרעין הנפלט, הוא תמיד יוצא ליסוד מסוים, לאיזוטופ מסוים, הוא תמיד יוצא עם אותה אנרגיה. דווקא כשמה שנפלט זה אלקטרון, מקבלים ספקטרום כזה, מקבלים התפלגות, זאת אומרת שכל אירוע ואירוע נותן אנרגיה אחרת, כללית עם התפלגות מסוג זה. זה מחייב שחסר משהו. כי אם גוף X היה מתפרק לגוף Y פלוס קרינה Z, אז האנרגיה של Y פלוס האנרגיה של Z צריכה לתת תמיד את האנרגיה של X שהייתה בהתחלה. אבל אנחנו רואים שהאנרגיה של Z משתנה. אז זה אומר שחסר משהו, שיש משהו שלא קלטנו אותו. ניסו לקלוט אותו וניסו ולא מצאו אותו, עד שקם איזה אדם גאוני, שכמובן, לא כל... זה תיאורטיקן, זה כל ההבדל, כן? פאולי, שאמר, הנה, יש משהו מאוד פשוט, נניח שיש דבר שהוא קרא לו נוטרון לשם הדיוק, אבל מהר מאוד החליפו את שמו לנוטרינו, מפני שבינתיים צ'דוויק גילה את הנוטרון האמיתי, האח של הפרוטון. והוא קרא לזה נוטרינו, זה היה בסביבות סוף שנות ה-20, אני חושב שהוא המציא את זה פעם ראשונה ב-27, וזה הופיע באיזה כתבי דומני ב-31-32, אני לא בטוח בתאריכים. וזה הנוטרינו, ככה הוא הוגדר. הוא הוגדר כהמצאת המוח בשביל להסביר תופעה שלא מבינים אותה. לא יודע אם זה מזכיר לכם משהו, בזמן האחרון אמרו על איזשהו דבר בשם נוטרינו, שהוא טס יותר מהר ממהירות האור. לא יודע אם שמעתם על זה. אז זה שוב פעם שייך לדברים האלה שהמוח לא רגיל להם, ולכן האנשים מקבלים את זה כשוק, אז יש כאלה שפונים, מפנים עורף, לא רוצים לשמוע על משהו חדש, אז מחפשים איפה הם טעו, ומה הם לא הבינו, ואיפה זה סותר משהו אחר שידעו, במקום לנסות להבין מה זה. כמובן שקודם כל צריך להיות בטוח שזה שם מדידה נכונה, אבל כאשר מתחילים להאמין שהמדידה נכונה, זה מקבל פנים אחרות. בכל מקרה, פאולי הציע את זה, השתמשו בזה, עד שגילו את זה ניסיונית ב-52. זה היה ריינס וקוואנס. מדעות עשו, היו בקור, ליד קור, לקחו אלומת נוטרינו שיוצאת מהקור, וגילו שבמים האלומה הזאת מצליחה להוציא זוגות אלקטרונים, מתוכם איזה פוזיטרון, והפוזיטרון הזה נותן קרינה בשם צ'רנקוף, אני לא הולך להסביר לכם מה זה, וככה גילו את קיום, הוכיחו באופן ניסיוני את קיום הנוטרינו. עכשיו, קדימה אני הולך עם זה, לא, קדימה אני הולך עם זה. אני ריכזתי כאן סדרה של הסברים מה השיטות השונות למדוד את המסה של הנוטרינו.
דיברתי הרבה זמן, אני חושב שאני עוד מעט מגזים, עוד לא, אבל מתקרב להגזמה, ואני מדלג על הכל בשביל רק השורה שבצבע אדום. כל שיטה שניסו להשתמש בה, שמבוססת על שימור אנרגיה, שנמדדת או במשקל או בקלורימטר או כל דבר אחר, תמיד קיבלנו, אנחנו הניסיונאים, קיבלנו תוצאה, איזשהו מספר, לפעמים חיובי, לפעמים שלילי, תמיד קומפטיבילי עם אפס, כשמתחשבים בכך שאי אפשר לבצע מדידה בלי שגיאה. אז המסה חושבים שהיא אפס. אופה, מה קרה פה? דילגתי על אחת או פעם? לא, זה בסדר. אה, כן. כן. אז לנוטרינו אין מסה, אין מטען, ראינו שאין לו מטען חשמלי, אז מה כן, מה יש לו? כאשר מנסים לשאול מה המימדים שלו, אז יש דרך להעריך את זה. אפשר לשלוח כמות ידועה של נוטרינו, נאמר מפני שיודעים את פעילות המקור מסיבה אחרת, כי יש דעיכות כאלה שהם באים יחד, אחת בטא ואחת לא בטא, אז אפשר לדעת בדיוק כמה היו דעיכות, ומזה אפשר לדעת כמה היה מהסוג בטא. בכל מקרה, נניח שאנחנו יודעים כמה באים נוטרינו בתוך חומר, ומסתכלים כמה חסר כאשר הם עברו חומר. אז בין נוטרינו לכל חלקיק אחר מוכר לנו, יש יחס בסדר גודל, זה רק סדרי גודל, זה לא מתכוון להיות מדויק, יש יחס של 10 לחזקת 40. זאת אומרת שאני צריך קרינה שנותנת לי 10 לחזקת 40 התנגשויות של המוצרים כאשר מדובר במשהו אחר מנוטרינו, תמורת אחת בלבד בשביל לקבל נוטרינו. זה, האינטראקציה של הנוטרינו עם החומר היא כמעט אפסית. לכן הנוטרינואים שבאים מהשמש חודרים דרך כדור הארץ, נכנסים בצד אחד, יוצאים בצד השני, וכשמנסים להגיד להם שהיה משהו בדרך שאולי יפריע להם, הם אמרו, אנחנו לא רגשנו כלום. זאת הסיבה שאנחנו יכולים לשלוח נוטרינו לצורך הניסיונות שלנו, שתכף אדבר עליהם, אתחיל לדבר עליהם סוף סוף, אל תדאגו, הנוטרינואים האלה חודרים דרך כדור הארץ ויכולים דרך כדור הארץ לנוע בקו ישר מג'נבה למעבדה שנמצאת באיטליה, במערה, תחת ההר של הגרנד ססו בהרי האפנין, למי שמכיר את איטליה, זה מערות שנמצאות במנהרה כפולה לכלי רכב על אוטוסטרדה 24, שמחברת בגדול בזרוע ההוא של האוטוסטרדה את רומא לפרוג'יה, למי שמכיר קצת את איטליה. אז המרחק יוצא להיות במקרה 730 קילומטר, ויש שם מערה, התלבשנו עליה, למה? כי היא נמצאת מתחת ל-2500 מטר של אבן, שזה מיגון טוב מאוד נגד קוד קרינה שיכולה לבוא מבחוץ. זהו. ומה שמעניין אבל, יש להם תכונה נוספת, שהזכרתי אותה מפני שהיא מאוד חשובה, אבל אני לא אכנס אליה. הנוטרינו הוא שמאלי. אז מידות, סליחה, מידות אין לו, כמעט ואין לו, הגודל שלו הוא אפס או כמעט אפס. אנחנו יודעים, למה? מפני שכאשר הוא עובר דרך חומר, אין לו גודל מספיק בשביל להרגיש שהוא פוגע במשהו. אז זה מין כדורון כזה, קטן, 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 כל כך קטן שהוא לא פוגע בכלום. הוא חודר דרך כל דבר בלי לפגוע, בין אטומים, הוא מטייל בין אטומים בלי לדעת שיש אטומים. אבל יש תכונה אחת שיש לו כן, שנתגלתה מתי? ניסיונית, הרעיון הופיע קצת קודם. ניסיונית, שלושה מאמרים הופיעו, שניים ב-15 בינואר 57 ואחד בינואר 57, הם כולם נשלחו לפיזיקל רגיולטר והובאו למערכת של פיזיקל רגיולטר ביום שלפני וביום שאחרי מה, אחרי איזה אירוע, הבחינה שגרה אותי להיות פיזיקאי ולהתעסק בנוטרינו ולהתעניין בזה עם התלהבות שהיא יותר גדולה היום אולי משהייתה אז. בגלל זה אמרתי אהבה ממבט ראשון. זה מאוד מעניין, כי המרצה שאל על כל מה שידוע על הנוטרינו ודאגתי להגיד כאשר הוא חיבר את הבחינה. כי כשהוא חיבר את הבחינה הוא לא ידע על המאמרים האלה שהולכים להגיע לפרסום. הראשון אגב נושא את השם של גברת הור שחילקה את פרס נובל עם מילי ויאנג על הבנת הנושא הזה,
של תשובה לשאלה האם חוקי הטבע נראים אותו דבר בתמונת ראי. למה כל כך חשובה השאלה עד כמה מסת הנוטרינו היא בדיוק אפס? זה בגלל שזה אבן יסוד. ההנחה שמסת הנוטרינו היא אפס היא אבן יסוד של מה שקוראים המודל הסטנטרטי. זה המודל שמסביר כל מה שקורה בטבע היום, אמור להסביר מהביג בנג עד האחרון, התהליכים הכימיים או הביולוגיים, הכל מוסבר שם, כך אומרים, אני לא יודע, לא הכנסתי את האף שלי יותר מדי בנוסחאות האלה, זה לא, אין לי תיאבון לזה, לנוסחאות. אבל המודל מניח בצורה מפורשת שכל אלקטרון נע בכיוון, מסתובב סביבו תמיד באותו כיוון כשמאלי. למה זה מאוד חשוב לדעת אם המסה היא אפס או שלא? כי אם המסה היא לא אפס, אז על פי תיאוריית היחסות, אני כל הזמן בולע את המילה תורת היחסות, אני לא רוצה להשתמש במילה תורה למשהו אחר מתורתנו הקדושה. אז כל פעם שזה יוצא עליו בגלל ההרגלים, אני חוזר ואומר תיאוריית היחסות, בלי לפגוע בזכרו של איינשטיין. ותיאוריית היחסות אומרת לנו שאם יש חלקיק שהמסה שלו היא לא אפס, אז הוא לא יכול להגיע למהירות האור. ואם, ולמשל, פרוטון הוא הרבה יותר כבד מנוטרינו, בהנחה של הנוטרינו יש קצת מסה, מסה קטנה אמנם. אז אפשר כמובן להאיץ פרוטון עם מאיץ מאוד גדול, ולראות נוטרינו, להתקרב, לרוץ אחריו, להתקרב אליו, לראות אותו מסתובב בצורה כזאת. אני רואה אותו מסתובב בכיוון הנכון, אתם רואים אותו בכיוון הפוך. כי אם אני תופס מספיק מהירות לעקוף אותו, אני בא לצד השני, יושב במקום שלכם ורואה אותו ימני. אבל אני ראיתי שהוא שמאלי כשהוא נכנס. אז הוא לא יכול להיות כל הזמן שמאלי אם המסה היא לא בדיוק אפס. לכן אם המסה היא בדיוק אפס, המודל סטנדרטי יכול לחיות עם ההנחה הזאת. אם המסה היא לא אפס בדיוק מתמטי, המודל הסטנדרטי זקוק לתיקון. לא מדובר בתיקון עם מברג ומלחם, אני לא מתעסק בזה, מדובר בתיקונים בנוסחאות. זה בשביל אנשים חכמים, לא בשביל קטנים. אז מה, איך, מישהו ימציא שיטה לגלות את זה. בדיוק כמו הזכרתי קודם שיש שלושה אלקטרונים, אלקטרון, מיואון והטאו לפטון, שהוא השלישי שהתגלה ב-1974, כל אחד יש לו נוטרינו שהולך איתו. ופה אני אצטט ספר, אציין ספר שהקריאה מומלצת למי שלא מכיר אותו, את הספר. ליאון לדרמן כתב ספר באנגלית שהכותרת היא The God Particle. החלקיק של האלוהים, מי שלא קרא את זה, קריאה מומלצת. מי שקרא יודע למה אני אומר את זה. והוא מסביר שם בדיוק איך העבודה שבה הוא זכה בפרס נובל יחד עם שטיינברגר ושוורץ, איך העבודה הזאת הוכיחה שהנוטרינואים האלה, שכל אחד צמוד לסוג אחד של אלקטרון, שומרים על טוהר המשפחה, לא מתחתנים עם מישהו מהשבט האחר. בין השבטים, בין שלושת השבטים האלה אין חתונות בגדול. כשמופיע אלקטרון הוא תמיד מלווה בנוטרינו, וזה תמיד מלווה בנוטרינו משבט אלקטרון שלא מצטמד, שלא רוצה לדעת עד יתר השבטים. וככה בשביל שלושתם. אז יש כאן, מצאתי בספר, אני לא מסוגל לצייר דבר כזה כל כך יפה, מצאתי את המקרה שמסביר תופעה של היעדר מיואונים בקרינה הקוסמית. יש לי עוד כמה דקות? כן. של היעדר במיואונים בקרינה הקוסמית, שזה קדם למה שאנחנו מנסים לעשות עם המאיצים, ובשיטה הזאת שולחים מהמאיץ איזה מיואון, איזה נוטרינו שנולד עם מיואון, והתמונה הזאת מבוססת כאילו היו רק שני נוטרינואים בשביל לעשות את התמונה יותר קלה, כי אחרת צריך לחבר שלושה גלים וזה מתחיל להיות מוסתר. אז הגל של הנוטרינו שמלווה את המיואון הוא באדום, העוצמה שלו, האמפליטודה שלו, המשרעת, נכון? זו המילה הנכונה. המשרעת שלו
תראו, בשביל עולה חדש, 43 שנים, לדעת משרד, זה לא רע, אה? והמשרד שלו היא באדום, וההשלמה למשרד בכחול, זה הנוטרינו האחר. מה קורה כעבור איזשהו מרחק? אני מתחיל רק עם נוטרינו מיו, מפני שזה מה שיש לי במאיץ. אם אני מגיע לכאן, אין כמעט נוטרינו מיו במה שאני אלך לבחון, אבל יש נוטרינו מסוג אחר, והנוטרינו מסוג אחר הזה הוא יעשה מדי פעם, פעם מתוך 10 לחזקה משוגעת, שאני לא זוכר אותה בעל פה. יש לנו כרגע נתונים שבאים מ-10 לחזקת 20 פרוטונים שנשלחו במשך 3 שנים עד עכשיו, יש לנו עוד שנתיים לרוץ, על מטרה בשביל להוציא משם פיונים שדועכים למיונים שדועכים לנוטרינו, והנוטרינו עוברים דרך כדור הארץ מג'נבה להרי האפנים, ושם יש גלאי שמגלה אותם, ועל פי המודל הזה של מעבר בלתי פוסק בין זן אחד לזן אחר, עם משרד שמתוארת כאן, רואים את ההשפעה של המשרד הזאת בכמה יש יותר צבע כהה כאן בתוך הירוק שמסמן את המיון. כאן בונים גלאי, יש לנו איזה גלאי קטן לנוטרינו, משהו כמו 2,200 טון, משהו כזה קבור במערה מתחת לקרקע, עוד מעט נראה תמונה שלו, והנה מה שאמורים לקבל. הגלאי שלנו זה ציור דמיוני, זה סימולציה, זה לא נתונים אמיתיים. יש לנו מכשיר, עיקר המתקן שלנו, כל האזורים האלה שהם אפורים ודי רחבים, זה עופרת. העופרת היא בשביל שיהיה חומר כבד בדרך של הנוטרינו, כדי להזכיר להם שהם הוזמנו לתת מדי פעם אינטראקציה כמו שהם עושים כאן. הנה פה המון נוטרינואים בדרך, אחד מהם הגיע להנה, טרח, הוא נתן לנו, הוא הועיל להתחלף למה שהוא טעון חשמל למספר חלקיקים, ושימו לב, באותו רגע שהוא עושה את זה, אין נוטרינו יותר. הנוטרינו שנכנס נעלם. זה בשביל מי שרוצה לעשות ניסיונות, כמו שכתבו אלינו אחרי הפרסום על המהירות שהיא מעל למהירות האור, אמרו לנו, למה אתם לא מודדים את הנוטרינו כשהוא יוצא, ועוד פעם כשהוא מג'נבה, ועוד פעם כשהוא מגיע לאיטליה. אז התשובה היא מאוד פשוטה, מפני שהמכשיר שמסוגל לעשות את זה, הוא הורס את הנוטרינו. אז אחד משניים, או שהמכשיר הראשון הורס את הנוטרינו כשהוא יוצא, ואז הוא לא יגיע אלינו כאן, או ששם הוא לא עשה כלום, אבל פה הוא יעשה כן. ההסתברות שיקרו שניהם ושיהיה איזשהו פיזור של נוטרינו שלא משמיד אותו, היא שוב פעם, מישהו עשה חשבון שצריך להפעיל את הניסיון שלנו 200 שנה או משהו כזה בשביל זה יקרה פעם אחת, זה לא שווה, אי אפשר למדוד כלום עם זה. ומה שכן חי ונותן לנו תשובה, זה השכבות האלה בחומר, וזה הכל חלק קטן מאוד של מרכיב יסודי שהוא בגודל כזה בערך, ותראו כמה מאלה יש לנו במערכת, זה סרט צילום. זה שכבת פלסטיק פלוס סרט, פלוס אמולסיה של צילום, שמאפשר לנו לראות את המסלולים, לשרזר ולהבין מה קרה, וכשהולכים למציאות, הופה, לא טוב, כשהולכים למציאות האמיתית מקבלים את זה, כשהמיון שנכנס כאן בלי לתת עקבות כמובן כי הוא לא טעון חשמל, הפך ללפטון מסוג טאו שהוא פה בהתחלה, וכאשר מסובבים את התמונה ומוציאים קצת מהרקע שיש שם, נותן את הקו האדום הזה שאורכו לפי הסקאלה שיש כאן, הדבר הזה כאן זה 100 מיקרון. אז המסלול שהוא עובר הוא 50 מיקרון, 50 מיקרון העיניים שלנו רואים, אבל בשביל לבנות גלאי עם רזולוציה כזאת, אין שיטה חליפית לסרט צילום, לגרעיני כסף שיש בסרט צילום. וככה מצאנו ופרסמנו לפני שנה וחצי, עוד מעט, לפני שנה וחצי כמעט, פרסמנו את האירוע היחידי שמוכר כרגע, של נוטרינו מסוג מיו, שפולט באינטראקציה שלו לפטון משוג טאו, ומוכיח שיש מעבר נדיר מאוד, אבל יש מעבר, בין סוג אחד לסוג שני, הווה אומר שיש תופעה מהסוג של ההתהפכות שהראיתי בצורה ציורית מקודם בלי להיכנס לנוסחאות,
וזה מאפשר להגיד, לאחד מהם לפחות יש מעשה. לא לשניהם ולא לשניהם אותה מעשה. אבל לאחד מהם לפחות מוכרח להיות שיש מעשה. כמובן שאנחנו לא דבילים בכדי לתבוע תגלית ופרס נובל מיידי כשיש אירוע אחד, אנחנו רוצים לדעת אם יש יותר. יש כמה בדרך, יש בדרך, זו עבודת פרח, פרח לנתח את כל, את כל הכמות הזאת של נתונים, ואנחנו נגיע לזה. יש לנו מעומדים, יותר מזה אני לא רוצה להיכנס, אבל אנחנו מתחילים להאמין שזה באמת קורה. מתחילים להאמין, אמרתי, לא יותר מזה, שזה באמת קורה. עכשיו, מה זה פה? מי מכיר את הסילום הזה? זה סרט ידוע של האחים מרקס שנקרא לילה באופרה. למה? כי הניסיון שלנו נקרא אופרה. אופרה מקבל נוטרינואים שנולדים בסרן, במעבדה, במרכז האירופאי לחקר הגרעין שבג'נבה, ונקלטים בגלאי שהזכרתי, במעבדה הלאומית של הגרנד ססו באיטליה. טוב, אז מה קורה פה? מה קורה? הוא לא רוצה לתת, טוב, הוא לא רוצה לתת לי את זה, אז נעשה את זה אחרת. נעשה את זה אחרת. אני רציתי שהוא יראה לנו משהו, אבל נקבל אותו אחרת. איפה זה נמצא? זה עיקר שנייה. תסלחו לי. בעיה טכנית כאן. אני יודע שאתם לא תרצו להאמין, אבל אני לא משתמש אף פעם בווינדוס. ושלישי לספטמבר, שכאשר החלטנו לדווח לקהילה המדעית, כי אנחנו לא מבינים מה קורה, שיש לנו משהו מוזר שהולך עם המסה שם. מי שעשה את רוב העבודה, מי שסחב את הפרויקט זה דריו אוטריו, פיזיקאי איטלקי שעובד באוניברסיטת ליון בצרפת. נו, שכחתי כבר איך זה עובד. קוטרול אל, ו... כן. זהו. אני לא רוצה להביא לכם שמות של 130 מחברים, מספיק לראות את רשימת המוסדות. באיזשהו מקום דאגנו שיהיה מגן דוד, זה לא היה קל. ואני הנציג היחידי, כי כאשר התחלתי לגלגל את הפרויקט הזה וראיתי שהוא צומח וכולי, חיפשתי שותפים, פניתי לכל האוניברסיטאות, כולל למספר קולגות בבר אילן, אבל לא רק, כולם באותו מקום. היחידי בארץ שהתעניין על זה הוא ידידי חיים הררי, אבל שנינו כבר היינו אמריטוס. אז לא מתאים בשביל מקומות שצריך לעבוד סביב השעון במערה, בהרבה מטרים מתחת לקרקע, ובכל מקום שניסינו להביא אנשים צעירים ומעומדים היו, אמרו לנו, בח, זה לא מעניין, אין שום דבר בפיזיקת הנוטרינו, הכל יצא מידי ה-LHC, יגלו שם את ההיגס, זה הרבה יותר מעניין. אנשים שבתחום מבינים אותי, אחרים לא, זה לא חשוב. אני מניח שזה נכון בכל האקדמיה, מה שהסוג סיפורים שסיפרתי. בכל מקרה, אני בגילי סירבתי לבקש תקציבים מאיזשהו גוף ממשלתי שמממן אותנו בשביל לספק את הסקרנות שלי, כי אם אין צעירים לעבוד עבורם, אז אין טעם שאני אעבוד במשהו. ואם אין קצת מבוגרים שמבינים שזו פיזיקה פנטסטית, אז אין טעם לאלץ צעירים. עזרו לנו מכל הכיוונים, אני מדלג על זה, אני רוצה רק להזכיר את עיקרון המדידה. צריך לדעת מתי הנוטרינו יצא, צריך לדעת מתי הוא בא. מתי שהוא בא זה פשוט, הגלאי שלנו אומר הנה הוא בא, והנה הוא הגיע, ויודעים בדיוק את התזמון. בצד היציאה אנחנו לא יודעים מתי הוא נולד, אמרתי למה? כי אם רוצים למדוד את זה ורוחסים אותו, אז הוא לא מגיע לקצה השני. אבל יודעים מתי עבר הפרוטון שיצר אותו. וזה יודעים בדיוק גדול. לכן הסתמכנו על הזמן של הפרוטון שיוצר את הנוטרינו כדי לדעת מתי הנוטרינו נוצר. אפשר לשלם, לשאול את האמא מתי התינוק נולד, אם שואלים את התינוק הוא לא יודע להשיב כשהוא נולד. כשהוא בן יומו הוא לא יודע לתת תשובה, אבל האמא יודעת. אז שאלנו את האמא, ואנשים אמרו שזה לא מספיק מדויק, אז בינתיים הרצנו משהו שעוד לא התפרסם. זה עשוי להיות בחדשות לקראת סוף השבוע הבא. וקודם כל הסתכלנו מה נעשה בעבר. אני רוצה רק דבר אחד להראות, זה פה. האחרון, כן. האחרון בא ממעבדת פרמילאב באזור שיקגו, ששם לפני
ארבע שנים, לפני ארבע שנים מצאו את התשובה הזאת, מצאו שההפרש הוא כזה וכזה, הזמן לא נתון, מצאו בדיוק מה שאנחנו מצאנו, זה אותם המספרים. עשו פה, נתנו כתוצאה V, המהירות של הנטרינו, פחות מהירות האור, חלקי מהירות האור, כאשר C היא לא מהירות שאנחנו מדדנו, אלא מהירות שבטבלאות הבינלאומיות, הכי מדויקות שקיימות, 5 פלוס 2.9, 5 פלוס 3, 10 לחזקת מינוס 5. אז השגיאות גדולות, זה מתאים להסתברות של 1.8 סטיות תקן, כמו שאומרים בין הניסיונאים, אני לא הולך להסביר מה זה למי שלא מכיר את המושג, זה עניין של סטטיסטיקה, וברמה כזאת של ודאות אנשים מהססים לפרסם. אז הם פרסמו את זה עם, עם הסתייגות מאוד מאוד גדולה ולא טענו על דבר יותר טוב מזה. לעומת זאת התוצאה שלנו היא ב6 סטיות תקן, בדיוק אותו מספר. וכל החכמים שיודעים שאנחנו טעינו, כי ככה הם כותבים, הרי יש מאמרים בקצב של 3-4 ליום בזמן האחרון, שכל אחד יודע למה טעינו. למשל קיבלתי מכתב שאומר, בגלל ששכחנו שאיזה חלק של הגאלה יש אורך 20 מטר, כי 60 שניות זה בדיוק 20 מטר, ועוד מיני, כל מיני דברים כאלה. זה הגלאי, שני מודולים זהים. יש המודול הראשון, נקרא SM1, והשני SM2, ובשביל שתראו פה, אתם רואים פה בן אדם, איפה הם? יש שני בני אדם, פה אחד, פה יש חייל אחד, ועוד אחד פה, שאפילו מרים את היד שלו. יש לנו שותפים בסין וקוריאה, אבל במקרה הם לא היו באותו יום, זה אירופאים בגובה רגיל. זה אומר לכם משהו, הצעצוע הזה זה 2,200 טון, זה הרבה כסף, זה כמה? 90, כתבנו את הטיוטה של ההצעה ביוני 97, במאי 97, וזה התחיל לעבוד ב-2006. כמה זה? 9 שנים. זה 9 שנים של עבודה, של זיעה, של לשבור את הראש, של להתלכלך והכל והכל, להנחים, להבריג, הכל, כל מה שאתם רוצים, חוץ מאשר לעשות פיזיקה. לכן זה לא שווה כלום, כי זה לא פיזיקה ללמוד דבר כזה, כולם יודעים. יש סיבה למה אני מדבר בלשון על הצעה כזאת, כי שומעים את זה, שומעים את זה מהחברים שלנו התיאורטיקאים. זה מה שזה חייב, 130 אנשים במשך 9 שנים בשביל להביא את הדבר הזה למצב עבודה, כאב ראש גדול. כל זה, זה גיר שהעומק שלו הוא גם משהו כמו 20 מטר, הגובה עד כאן זה 20 מטר, וגם הרוחב הוא כ-20 מטר. זה קיר כזה בנוי מבלוקים של עופרת עם סרט צילום מהסוג שהסברתי קודם. ויש אוטומט, זה אוטומט, שיודע ללכת לכל מקום להוציא את הבלוק הזה כאשר יש לנו סיגנל אלקטרוני ממונים פחות מדויקים שאומרים לנו היה משהו בבלוק שנמצא פה בעומק כך וכך. העורך שלהם הוא כזה, אז תראו כמה יש לעומק. זהו, זה אוטומט, כי אחרת צריך להפסיק את הניסיון כל פעם להיכנס לזה. זה מה שנותן את הסיגנל, זה חלק מהגלאים האלקטרונים האלה, מהשרבות שהיו פה, הגדולות שהיו פה, שאומר לנו, הנה הגיע נוטרינו, אז אנחנו מפעילים את כל השעונים שלנו, זה כל הקריאה של תוך מחשבים הדבר הזה, לא ייכנס לפרטים, אני רציתי להפגיז אתכם עם כמות עצומה של ציוד ניסיוני, וזה בשביל התזמון, זה כל מערכת התזמון, וכאן אתם הרי יכולים לראות את נקודת המוצא של הנוטרינו בג'נבה, את נקודת ההגעה כאן, לזכור שזה עובר דרך כדור הארץ, ושיש כאן 1,400 מטר גובה של אבן מעל הראש של המעבדה, זה המיפוי של המעבדה בצד האיטלקי, זו המערה שליד האוטוסטרדה שהייתה מוסך לבולדוזרים, והגלאי שלנו זה כל הציור שנמצא כאן. והשיא הלבן זה הגרן ססו, הגרן ססו דה איטליה. זה עכשיו החתך. אני אישית אחראי על כך שבמאמר שנשלח לפרסום, שהפרפרינט שנשלח לפרסום והמאמר שהלך לפרסום ביום רביעי, אם ירצה השם, אם לא יש שינוי. דאגתי לכתוב פעמיים שהנוטרינו עוברים דרך כדור הארץ.
וזה לא, לא בכדי. הם עוברים בקו ישר דרך כדור הארץ, וכל התיאורטיקאים עושים כאילו הם נעים בוואקום, אבל הם לא נעים בוואקום, הם נעים באבן. אני מניח שזה משנה משהו, אבל אני עוד צריך להוכיח את זה. ובסוף יש כאן עניין של הסינכרון בין שני הצדדים, יש אנשים שביקרו את מה שעשינו ואמרו לא, לא התחשבתם ביחסות הכוללת, היחסות הכללית, בגלל שהמערכות לא אינרציאליות ואתם שכחתם לתקן את זה כאשר אתם מדברים על הזזת שעון, אז התשובה שלנו היא שלא חשבנו, לא שכחנו את זה, ידענו את זה וקיבינו את השעון, זה השעון הוא שעון של, של סיזיום, לקחנו אותו מאיטליה מחובה, הדלקנו אותו חזרה בג'נבה. נו, הנה התוצאה, בזה זה נגמר, גילינו בסוף בתדהמה שהנוטרינואים מגיעים לנקודת ההגעה 60 ננו שניות, 60 מיליארדיות של שנייה. יחידה אחת ממה שיש כאן זה 10 לחזקת מינוס 9 שנייה, זה מיליארדית של שנייה. וצריך לדעת בדיוק מה המחק בשביל לקבל את זה, עם השגיאות ואת הזמן, עם משמעות סטטיסטית של 6 סטיות תקן, שזה כן דבר שאוהבים לפרסם. לא תמיד יש מזל שאפשר לפרסם דבר כזה. זהו, סיימתי עם זה, יש לי רק שקף לסיכום, שבשביל זה אני צריך אבל לחזור לאן שהייתי קודם. שזה פה, לא, יותר גבוה, רק השיקוף האחרון, מפני שלא הצלחתי לבצע את המעבר בין שני הקבצים. הגזמתי קצת, אני מבקש את סליחתכם. הבטחתי שהדבר היחידי שאולי רלוונטי לכינוס שלכם זה השקף האחרון. האיכות לא הכי טובה, צילמתי את זה ממקור ראשון, לא בשבת האחרונה, אלא בקודמת. תודה רבה עבור ההקשבה, זה כתוב למעלה.